שיהיה לך ברור, בן רווק, בחור, בן זקן אלמן, בן גרוש, אין שום היתר, לא על פי שולחן ערוך ולא על פי שום דין, להישאר בלי אישה, בלי זוגיות. וכל עוד אתה נמצא בלי זוגיות, אין ברכת שמיים חלה עליך. תשכח מיישוב הדעת של תורה, תשכח מכל שמחה בחיים שלך, תשכח מכל נחת, תשכח כל העצות שאני אתן לך. אין לך מה לבוא אליי ולהגיד כבוד הרב נפלתי, אין לך מה לבוא אליי ולהגיד הרב לא הולך בעסקים, אין לך מה לבוא אליי ולהתלונן על כל עניין בריאותי, טכני, כל עניין שהוא בחיים. טרם אדם נשא אישה, אותו בן אדם, לא מקום עבודה, לא חנות, לא עסק, אל תבוא אליי, למה לא הולך לך? למה אין לך ברכה? למה הכל זה? למה יש נפילות? למה יש זה? יהיה אשר יהיה, זוגיות אתה חייב. תכף אני אסביר אז למה אנשים שנשואים עוברים במשברים, לאט לאט. אני רבותיי, עבדכם, עפר תחת רגליכם, לא יכול לחלוק על מילים שאומר בורא עולם בתורה. לא טוב היות האדם לבדו. אין שום מצווה בתורה ושום עניין בכל התנ"ך שבורא עולם מכתיב את המילים לא טוב. אין דבר כזה. אם הוא אמר לא טוב, הוא לקח בסיכוי את כל הנתונים ואת כל מה שיש. אל תחלוק עליו, אומר הקדוש ברוך הוא. באה הגמרא ונותנת שורה של 12 דברים. מה לא טוב יהיה בחיים לאדם שלא נשא אישה. 12 דברים כנגד 12 שעות היום. לא תראה חס ושלום רגע אחד טוב מרגע שאתה קם בבוקר עד שאתה הולך לישון. לא טוב בכולם. זה לא מילים שלי ולא באתי לקלל חס ושלום. אמרתי שאני תקיף כי אני פה חייב היום לצאת. אני גומר פעם אחת ולתמיד את הסיפור הזה. בעזרת השם בך עם הרווקים. אני חייב להעמיד ותכף אני אלמד מה צריך לעשות. אין מצב כזה לבן אדם להישאר רווק. התורה מעידה, הקדוש ברוך הוא אומר, והבן אדם אומר לי אני עושה תיקון שובבים. התיקון מספר 1 על הברית, והתיקון מספר 1 על כל השובבים זה תתחתן. ככה אמרו לי רבותיי, לי אישית. התיקון הראשון שלך להתחתן. אחרי שתתחתן לך לרבך הוא יגיד לך מה עושים. איך מתקנים ברית ומה עושים. קודם כל נישואים. אם אדם שנמצא בלא זוגיות, לא משנה באיזה גיל, מגיל 18 ועד גיל 120. אדם שנמצא בלא זוגיות, אתה שרוף. אין שום דרך, מה שלא תעשה אתה נופל. גם אם תבוא לפתוח עסק, גם כל מה שלא תיגע, אין ברכה שם. זה לא דברים שלי, זה דברים של הגמרא, זה דברים של הזוהר. אין עליך, לא שכינה, לא תורה, מה אתה עושה כל יום עם כל הרהורי הכפירה, עם כל זה? אתה אבוד. נפילה גוררת נפילה, זה לא יעצר. אין שום דרך. אתה חייב להתחתן. אין דברים כאלה לא מתחתן. מה שיזדמן לך, תגיד תודה רבה, זה התיקון שלי ברוך השם. אם היא לא נכה, שזה אסור לאדם להתחתן עם בחורה, או בחורה אסור להתחתן עם גבר, שבאמת אחר כך תקוץ בו, ממש. יבוא אדם ויגיד לי, כבוד הרב, טוב, אני באתי אולי לא לשיעור המתאים, אני כבר נשוי עברתי כבר את הגיל הזה, השיעור של הרב לא בשבילי. ועם כל זאת יש לי צרות בחיים. שכחנו כלל אחד. כל אבא חייב לחתן את הילדים שלו. ואם אתה לא מחתן את הילדים שלך, כל הצרות שאמורים לבוא על אותו בחור בא עליך גם כן. המשימה היא על ההורים. ואם ההורים לא עשו את זה, אתה חייב לחתן את עצמך. כל עוד לא תחתן את עצמך, כל התורה שאתה לומד מלאה בערעורים לא טובים, כי אמרו חז"ל שרוי בלא תורה. ואם אין לך תורה, ברור שתיפול. נפלת מפה שיהיה לך ברור הנפילה הבאה בדרך. נפלת בנפילה הבאה שיהיה לך ברור אחריה גם בדרך. זה בתור בחור. ואם אתה נשוי והילדים שלך הגיעו לחתן, אתה לא מחתן אותם, שיהיה לך ברור גם אתה תיפול, כי החובה עליך יותר מהבנים שלך. אתה בראש מעיינך צריך לחתן את הילדים שלך. הוא יוצא עם ההיא והיא יוצאת עם ההוא. אל תיתן להם לצאת מה שהם יוצאים. ואם כבר כן יוצאים, לך תסגור את זה על נישואים. שיהיה בהיתר ולא יהיה באיסור. למה להשאיר את זה פרוץ? אתה נזק בגלל זה, כל עוד זה קורה. תתאר לעצמך שאתה לפני ברית מילה של הבן שלך והוא בן 29 יום ועוד לא עשו לו ברית. איך אתה יושן בלילה? רבותיי היקרים, בחור שהגיע למצב שלא עשו לו ברית מילה, שלא עשו לו חתונה, ועבר לא רק את ה-18, את ה-20.
אני לא יודע אם מותר לך ללכת לעבוד. או שאתה צריך ללכת יום-יום להירשם אצל כל השטחנים שקיימים. בלי זה אתה עבוד. אתה צריך ללכת משטחן לשטחן, לעשות כל ההשתדלויות שיכולות. לשבת לקרוא תהילים על זה, להדליק נרות לצדיקים על זה, לקחת את העניין בכובד ראש, להתחיל להוריד את כל הגאווה הזאת, זאת נראית ככה, וזאת נראית ככה. למה מי אתה בכלל? מי אתה בכלל? תסתכל במראה כמה דקות על עצמך, תתחיל לבכות. יש כאלה השיער שלהם מתחיל להלבין כבר. מה זה כל החוכמות האלה? שלא לדבר על האמא שלו שבוכה, מורידה דמעות כמו מים, הרג את האמא שלו, הרג את עצמו, הרג את כל המשפחה. תפסיק להיות בררן. מה יש? זה מה יש. להשם הישועה. לכן, לאור כל זאת, מי שמחפש תיקון הברית, מי שמחפש תיקון שובבים, שיפסיק לעבוד על עצמו, שיפסיק לחפש עצות וסגולות בכל דרך וטכניקה אחרת. לא יעזור לך. התיקון מספר 1 זה נישואים. אין דרך אחרת. ושכל בחור באמת ייקח את הדברים לתשומת ליבו. נגמר המשחקים, די.